סדנת גלמיז איזי מגיעה לעמק חפר, 3/4, בוטיק טליז. סדנה שתלמד אותך להתאפר מושלם ומדויק ב6-7 דקות בלבד. כי להתאפר נכון ושהאיפור יישאר עמיד, זה באמת קל. בקיצור יפות שלי, גלמיז איזי. בואו ללמוד נכון, מבטיחה לכן, it's a life changing. אז למי שלא מכירה, נעים מאוד, ענת רזמוביץ', מאפרת, קלות, נשים, אירועים והפקות אופנה כבר מעל 26 שנה. ב-15 שנים האחרונות אני מלמדת נשים להתאפר בכל הארץ ומגיעה לחברות הכי גדולות בשוק כדי להעביר סדנאות איפור. ואני סופר נרגשת שהפעם זה קורה אינטימי ומיוחד עבור הלקוחות של טליז. הסדנת איפור הזו, תדעי בדיוק איפה להניח את ההצללות, מה זה מורפולוגיה, איך יוצרים חיתובים לפנים, איך אני יודעת לטשטש את מה שאני רוצה לטשטש ולהבליט את מה שאני רוצה להבליט והכי חזק אצלי בפנים. התאמה מדויקת למרקם האור, זה משהו בלתי נפרד מאיפור נכון. אז קדימה יפות, מוזמנות ללמוד להתאפר נכון, להיפגש איתי בטליז על הבר, 3/4, 6 בערב. מה עוד נותר לי לומר לכן? שאתן פרייריות אם אתן לא באות לסדנה הזו? שמתי לכן אותה בעלות מצחיקה ומינימלית, מפרגנת לכן באהבה, רוצה לתת מעצמי לעוד ועוד נשים, וניפגש בשמחות, להתקשקש על איפור, לשתות קצת יין, נשיקות.